שלום לכולם, ערב חג הסוכות, תשפ"א, שנה מיוחדת, ברוך השם, שנה שונה. גם חג הסוכות הזה שלנו יהיה שונה בעזרת השם, אני מקווה שכבר כולם עם סוכות מוכנות, יש לנו את ארבעת המינים. מנהג יפה לאגוד את ארבעת המינים בסוכה היום בערב חג, כמובן אחר כך לשמור אותם באופן כזה שהם ישמרו על הלחות שלהם, בעיקר על ההדסים ועל הערבות, ולכן להכניס אותם למקרר או לעטוף אותם במגבת רטובה למהלך החג. השנה הזאת, חג הסוכות, היום דבר ראשון יוצא בשבת. והיות וכך, אנחנו בעצם מתייחסים לזה כאל שבת לכל דבר ועניין, גם מבחינת המבנה של היום, גם מבחינת ההלכות שקשורות ליום, כמובן שאי אפשר להעביר אש ביום טוב השנה כי הוא שבת. מצד שני, אנחנו השנה הזאת גם לא נוטלים את ארבעת המינים בשבת. היות והיום טוב יוצא בשבת, אנחנו ניטול את ארבעת המינים רק ביום ראשון, ואז נברך את ברכת שהחיינו. קצת למנהגים של היום הזה, הדלקת נרות השנה בערב החג כוללת בתוכה גם את נרות של שבת וגם נר של יום טוב. האשכנזיות נוהגות לברך שהחיינו בהדלקה, הספרדיות יצאו ידי חובה בשהחיינו שבקידוש. לאחר מכן התפילה בבית הכנסת היא תפילה שמכילה קבלת שבת מקוצרת ותפילת ערבית של חג. אנחנו חוזרים הביתה לסוכה, עושים קידוש בסוכה עם ברכת שהחיינו בקידוש וברכת להישב בסוכה. כשהברכה הזאת היא בעצם הקדמה למצווה מן התורה שיש לנו הערב הזה, לאכול כזית לחם בסוכה. נכון שהמצווה הזאת היא מצווה שתלויה בזמן, ולכן נשים פטורות ממנה, ואף על פי כן כדאי גם לנשים להרוויח את המצווה הזאת ולאכול הערב כזית לחם בסוכה לכל הפחות. בסוגריים אני אומר שמהלך החג, במהלך כל חול המועד, גם כל סעודה שהיא סעודת קבע, אנחנו נאכל אותה בסוכה, ואנחנו נברך להישב בסוכה. גם פה הספרדיות נוהגות שלא לברך להישב בסוכה, אשכנזיות נוהגות שכן לברך. מה ההגדרה של סעודת קבע? יש בזה מחלוקות גדולות בפוסקים. כמובן שאם נוטלים ידיים ואוכלים לחם זו ודאי סעודת קבע, וגם הסעודות של שבת הן ודאי סעודות קבע. לגבי כמויות אחרות של מאכלים, יש בזה דעות שונות. האם צריך 240 גרם של מזונות כדי לקבוע סעודה או פחות? לא ניכנס לזה כרגע. בכל אופן, ודאי שסעודת קבע אוכלים בסוכה. מצד שני, כוס מים למשל אפשר בהחלט לשתות מחוץ לסוכה, אלא שיש הידור גם את זה לשתות בסוכה. גם לסוגיית שינה בסוכה, כמובן שיש מצווה גם לישון בסוכה, אלא אם כן מאיזושהי סיבה אי אפשר לישון בסוכה, כי אדם מצטער, או אדם יש איזושהי סיבה חיצונית שמונעת ממנו לישון בסוכה, בהחלט במקרים כאלה אפשר שלא לישון בסוכה, ושוב, יש בזה הרבה פרטים, לא ניכנס לזה כרגע. מעבר לזה, בהמשך החג, אנחנו מחר בבוקר, בשבת בבוקר, תפילה בבית הכנסת, במבנה של תפילה של שבת, בתוספת של הלל לחג. לאחר מכן חוזרים הביתה, שוב עושים קידוש ויושבים בסוכה, לאכול סעודת קבע בסוכה. גם סעודה שלישית אנחנו עושים בסוכה. יש קהילות שנהגו בשבת הזאת לקרוא את מגילת קהלת, בעיקר בין האשכנזים. יש השנה ידחו את זה לצהריים בגלל שמתפללים בחוץ כדי שיהיה פחות מכביד, כל אחד לפי מנהגו. ובמוצאי החג אנחנו עושים הבדלה גם כן בסוכה, הבדלה כמו במוצאי שבת, הבדלה רגילה. לאחר מכן אנחנו נכנסים אל תוך חול המועד, אל ימי החג שהם יש בהם מעלה על יום חול רגיל, אבל הם לא בדרגה של יום טוב. יש הרבה פרטים והלכות שנוגעים למה מותר ומה אסור בחול המועד. באופן כללי, דברים שנצרכים לצורך המועד או דברים שיש חשש שאדם עלול לאבד את פרנסתו בגללם, מה שנקרא דבר האבד, במקרים כאלו אנחנו מתירים לעשות אותם גם בחול המועד, ויש בזה כאמור עוד הרבה מאוד פרטים. נקודה אחת שקשורה למשמעות של היום הזה, למהות של חג הסוכות, אחד מהדברים היוצאי דופן בסוכה זה שיש הרבה מאוד הלכות שהם הלכה למשה מסיני בהגדרה של הדפנות של הסוכה והחיבור שלהם לסכך. כל מיני מצבים שבהם אנחנו מחשיבים גם חללים וגם רווחים וגם מקומות שאין בהם בעצם דופן, כאילו יש שם דופן, או כאילו הדברים מחוברים. מה שנקרא לבוד, או דופן עקומה, או כל מיני הגדרות כאלו שעסקנו בהם הרבה. אני חושב שהדבר הזה מרמז לנקודה מאוד עמוקה, שבה הסוכה היא מצד אחד המבנה הרעוע ביותר. המבנה שעל פניו במבט חיצוני יש בו הרבה חורים, וחסרים בו הרבה דברים. אבל במבט פנימי אנחנו מבינים שהוא המבנה השלם. הוא המבנה שמשקף את ההשגחה של השם עלינו בעולם. עד כמה, גם כשזה נראה מבחוץ כמחורר, בעצם זאת ההגנה הכי טובה. וגם בימים האלו שבהם אנחנו לא יודעים מה קורה ומה הולך לקרות ולאן פני הדברים, והקורונה משתוללת בעולם והשם יגן על כולנו מפניה בעזרת השם וישמור על כולם בריאים ושלמים, אבל באמת השם יתברך מנהל את העסק הזה, ובאמת
כשיהודי דבק בהשם, אז הוא מוגן באופן שלם ואמיתי. כמובן, צריך לעשות השתדלות על פי טבע, ולשמור את כל מה שצריך לשמור, אבל הדבקות בהשם היא המסתור, והיא המחסה האמיתי. היא המעוז שבו הקדוש ברוך הוא שומר ומגן אלינו, והסוכה היא הדוגמה הכי מוחשית לדבר הזה, היא השראת שכינה, הצל של השכינה שבו אנחנו יושבים. שנזכה בעזרת השם לשבת כולנו יחד בסוכה של אורו של לוויתן, יחד עם משיח צדקנו, בגאולה שלמה בקרוב ממש, חג שמח ושבת שלום לכולם.